أبو عفاش إبراهيم يشوف وادي نعم أني عفت تركوفت بروم أني بنسيونير شل تركوفت بروم اليوم شل زي مفعل خيمي شو نمتصى برامة خباب יש لي كشر של חבירות עם העובדים אנחנו בחגים מתראים וגם בטיולי מפעל אנחנו מתראים מדי פעם כי יש לנו טיול שנתי גם לפנסיונרים וגם לעובדים אז יש יחסים טובים אני פשוט לא מחזיק לא כבשים ולא זה בגלל שזה קשה מאוד להחזיק וזה בגלל ההתנכלויות למשל בדואי בשביל לגדל כבשים ובשביל לקבל אישור להעביר אותם מנקודה לנקודה הוא צריך לעבור קורס כאילו הבדואי לא יודע לטפל בכבשים בן דוד שלי הוא גמלאי צהל אחרי שהוא גמר מהצבא הוא רצה לעשות משהו משטיפת מכוניות ופנצ'ריה ובאו והרסו אותה זה משהו שכוונתו היא להתנכל לבדואים בחייהם כדי שהבדואים הסכימו להעביר אותם ליישובים שהם ממש עירוניים ואני קורא להם בעצם מכלאות אני מקווה וכולי תקווה שיהיה יישוב כפרי שיקח אותנו לקדמה ויענה לנו על כל הבעיות שלנו מבחינת גם התקדמות וגם עוני אנחנו מחפשים להיות יותר טובים ואני תקווה שהיישוב יענה על הדרישות שלנו